השנה בין החוכים לשם השם, הוא היה מנגן להם. כשהיה נרדים אותם במיטה, במיטות שלהם בחדר. ואני לא יודעת איזה מנגינה הוא רצה, שאנחנו נלווה את הילדים, את החתונות שלהם, אבל אני מקווה שהוא ילווה אותנו כמו הלווים. נראה במעלות המקדש, ובאמת ירושלים, שיש שם חיבור בגילוי גדול גדול. תודה לכל מי ששם, בוא נמשיך עוד. להפנים את הרגע
לפתוח את הלב כמו שלא פתחנו אותה אי פעם. To open our hearts in ways that were never opened before like this day. להתחנן בפני בורא העולם. לזכות לקבל את מי משיח צדקנו ותחיית המתים. שיר שירי עוזדו כי היה בו עוז וגם להביע רננות ועד מפעליו שהוא פשוט באמת ראה את המפעלים וידע לרנן להשם להודות לו על זה מפעליו פה אצלנו בבית זה מפעליו זה הילדים שלנו ומפעליו בכל עם ישראל וגם בתפוצות פשוט הוא ידע להביע, הוא אהב, והוא רצה עוד, הוא יודע. אני פשוט רוצה להגיד שאני מרגישה את הרוח שלו. תודה למי שעזר לי להבין את זה. אני מרגישה את הרוח שלו מנוחמת איתנו. אני כל כך מודה לכל מי שבא. אין לכם מושג, אני כל כך מודה לכם, זה מאוד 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 מנחם. בשמחות, בשורות טובות, ועוד ועוד עד בלי די. Hallelujah.
זה התפקיד שלו שאני חושבת עליו בשירים האלה, בשושנה בין החוכים, ובשם השם הוא היה מנגן להם. כשהוא היה מרדים אותם במיטה, במיטות שלהם בחדר. ואני לא יודעת איזה מנגינה הוא רצה. שאנחנו נלווה את הילדים בחתונות שלהם, אבל נהיה את המשהו ילווה אותנו כמו הלוויים. נראה במעלות המקדש, באמת ירושלים, שיש שם חיבור בגילוי גדול גדול. תודה לכל מי ששם, בוא נמשיך.